תסביר להם קצת. אתה מוציא פתק. אני מוציא פתק. מי שהשם שלו רשום על הפתק מקבל את הכדור, אוקיי? וואי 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 וואי. איזה שם אתם אומרים שיצא לנו? איזה שם יצא לנו? לא שירו למצלמה. רגע, אתם רוצים שנצא להפסקת פרסומות ואז? עכשיו? חברים, מי שמקבל את הכדור, מי שמקבל את הכדור, פרסומת אחת וחזרנו. סתם, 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 נראה לכם? מה רשום? גל או בל, בל טאובר, בית אחת. בל טאובר, בית אחת. מי זה בל טאובר בבית אחת? איפה בל טאובר? גל טאובר. אלינו, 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 אלינו. בבקשה, בבקשה, בבקשה. איפה מחיאות הכפיים?